אנחנו רואים את הלקוחות שלנו בכל דבר שאנחנו עושים. זה הגרעין בבסיס החזון של קבוצת שופרסל. זה מאפשר לנו להוביל, לחדש ולנוע קדימה לשווקים ועולמות חדשים. זאת המחויבות שלנו, זה מה שמניע אותנו וזה הכוח שלנו כקבוצת הקמעונאות הגדולה והמובילה בישראל. להעצים את חוויית הלקוח בכל מפגש איתנו. 360 מעלות. בסניפים, באונליין, ברשת הפארם בי ובמערך שירות הלקוחות. חדשנות היא ב-DNA שלנו. לכן אנחנו משקיעים ומטמיעים כל העת טכנולוגיות חדשות, המעצימות את היכולות שלנו להעניק ללקוחות יותר שירות, יותר זמינות, יותר טריות ויותר אפשרויות מאי פעם. הבטחנו את המשך הצמיחה באמצעות השקעה חסרת תקדים של 650 מיליון שקלים, בהקמה של שני מרכזים לוגיסטיים מהמובילים בעולם, בקדימה ובמודיעין, המאפשרים לקבוצה להתרחב ולצמוח בעולמות הסחר המקוון. כשהיא הופכת למרקט פלייס משמעותי ומוביל בישראל, שבו תמצאו מהבטיח ועד מדיח. השקנו את רשת הפארם בי, המציעה חוויית לקוח מרגשת ומשתלמת ללקוחותינו בעולמות הפארם והטיפוח, ופועלת בסינרגיה עם אתר שופרסל אונליין, לצד הקמת עשרות סניפים חדשים ופיתוח מודל סטור אין סטור בסניפי רשת שופרסל, המבטיחים את המשך הצמיחה של הרשת. המחויבות שלנו להציע ללקוח מוצרים איכותיים חדשניים ובמחיר משתלם במגוון העולמות הרחב של שופרסל, מעולם הטריות ועד עולם עיצוב הבית, היא הכוח המניע שלנו בפיתוח מאות מוצרים חדשים בשנה של מותג שופרסל. הכל מתוך תשוקה להיות הטובים ביותר בכל מקום שבו הלקוחות שלנו נמצאים. תוכנית הנאמנות החדשה שתושק השנה תגרום ללקוחות שלנו לחייך, והרבה, בזכות הצעות פרסונליות, הטבות אישיות והטמעת כלים טכנולוגיים חדשים, כגון ארנק דיגיטלי ושירות תשלומים באמצעות אפליקציית פייבוקס. ללקוחותינו במגזר העסקי אנו מציעים מגוון ערוצים ואפשרויות. אתר שופרסל אונליין לעסקים, חנויות קש אנד קרי ושופרסל אמיגה, המביאים את חוויית השירות, האיכות והמחיר של שופרסל גם ללקוח העסקי והמוסדי. שופרסל נדלן ושופרסל פיננסים מהוות חוסן כלכלי לקבוצה ומאפשרות לנו להוביל, לחדש ולממש את מטרות הקבוצה. זאת המחויבות שלנו ללקוחות, לעובדים, למשקיעים ולשותפים שלנו לדרך, כדי להבטיח לצרכנים את חוויית הקניות והשירות הטובה והמשתלמת בישראל, ולהמשיך להיות אחת מהקבוצות המובילות במשק.